הנה, אתם רואים את הבחור הזה שנעצר שם? הלאה. ההוא שבא שנעצר, פה כמו שאתם רואים פה הפגנה למען, תמיכה בחייל, תמיכה במגבני, כפר עליו, גיבור ישראל, ואז באו כל אלה שם הצלמים, ואז לקחו, הנה, הפרובוקטור והצלמים באו, עשו הצגה. איפה הפרובוקטורים האלה? איי, איי, איי. הנה, אתם רואים? טוב, יש לי רגשה שפתח לי את הלייב טיפה מאוחר מדי. יש שם את הבחור הזה, אתם רואים? אוקיי, יש שם את הבחור הפרובוקטור. הוא בא, עוד מעט נראה גם את השמאלנים, את האנרכיסטים. בואו נעשה סיבוב. אוקיי, רק רגע, בואו נסתכל. אוקיי, טוב. אז מה יש לנו פה, חברים? שלום לכולם, לכל מי שמצטרף. אז פה יש לנו הפגנה למען המגבניק. עוד רגע נדבר על הסיפור. ואנחנו פה בבית המשפט המחוזי בירושלים, ברחוב סלאח א-דין, כדי להגן על החייל ולהראות שאנחנו אוהבים אותו. ומה שקורה זה מול ההפגנה שלנו, הפגנת תמיכה בחייל צה"ל, היה פה את הבחור הזה, הפרובוקטור הזה. הפרובוקטור הזה שעכשיו הוא עצור, הפרובוקטור הזה בא יעני עם עדה של צלמים סביבו. עכשיו שני מגבניקים לבד מול כל החבורה הזאת, בחיי הם קופצים על המגבניקים, אני עוצר את הלייב וקופץ להגן עליהם. אני נשבע. רגע, אני, טוב, בוא, אני הולך רגע לקרוא לכוחות שיעזרו לנו. שני מגבניקים לבד, תראו את החבורה, את הכנופיה הזאת. בוא נקרא לכוחות הביטחון שיעזרו. זה החבר'ה שלנו. רגע, בוא נראה ש... או, יופי, הגיע עם הרכב, יופי. אז זה הפרובוקט, יופי, אז הוא בסדר. אז מה שאנחנו רואים פה זה הפרובוקטור הזה, תראו את החבורה הזאת, הנה תראה איך הם שמחים. אלה באו יעני להפגנה שלנו, עוד רגע נראה אותה, אבל קודם כל חשוב מאוד מאוד לשים לב, חשוב קודם כל מאוד לשים לב מי הפרובוקטור, ותראו איזה אזרחי ישראל טובים ויפים. תראו הפגנה, הפגנה למען החייל. כן, דגלים, אף אחד לא מפריע מול בית המשפט המחוזי. ואז באו הכנופיה הזאת עם בבא זהרה, כן, המזרח ירושלמים האלה, חבורה של עבריינים, ובאו להתגרות בנו. אז המגבניקים קצת הפרידו. עכשיו, מה שמעניין זה לא הם, אלא כל הצלמים שבאו איתם. אבל אנחנו הכי חשוב באנו לפה לתמוך בחיילי צה"ל ולעשות כבוד לחיילים שלנו ולמגני ישראל. כפרה לחבר'ה שלנו, כל הכבוד. זה החבורה של השמאל הקיצוני. תראו, תראו איך את הפסים. האמת קצת מביך. קצת מביך ולא מעניין. איכס, אני ניגע לתת להם במה. אני אגיד לכם גם למה אני ניגע לתת להם במה. זה קבלני סכסוך, זה אנשים שמרוויחים מהסכסוך, האנשים האלה. אגב, יש פה חוצות של מרץ גם, כן? תשימו לב. באו לפה לעשות בחירות, איזה כברים, וואו. כן, כן, כל הכבוד, כל הכבוד. חבורה של אפסים. הרי מה הסיפור הזה עם יד? אתם מכירים את הסיפור עם יד? חשבו שיד הוא מחבל, הוא אדם עם אוטיזם, ערבי עם אוטיזם, שהתקובב בעיר העתיקה. הוא הלך בצורה חשודה בתקופה של המון המון פיגועים, והכריזו מחבל בגזרה, הכריזו מחבל. ואז הסיפור היה, כן, שהוא, כולם חשבו שהוא המחבל. ולכן היה את הבלבול. החייל המגבניק מן הסתם לא ידע שהוא יש לו תסמונת דאון וכל הדברים האלה. אבל אז באו כל האלה שמרוויחים מהסכסוך, כל האפסים האלה, ומנסים ליצור לחץ ציבורי ובינלאומי כדי לדפוק את החייל. והחייל היה בסדר גמור. בגלל הוראות הפתיחה באש של צה"ל, החיילים נהרגים. מה קרה לבר פלך? מה קרה לברל, השם ייקום דמו?
וגם בר השם יקום דמו. חיילי צהל נהרגים, תחשבו מה זה חיילי צהל נהרגים בגלל הוראות פתיחה באש, מה זה הדבר הזה? ולכן נורא חשוב שאנחנו נעמוד פה עם החיילים שלנו. הנה עמית נותן בראש, חופר להם. מאוד מאוד חשוב, תחשבו כל הקטע, למה זה כל כך חשוב לתמוך בחיילי צה"ל? כי לצערנו הרב חיילי צה"ל נהרגים היום בגלל הוראות פתיחה באש. זה נורא הסיפור הזה שחיילים מתים בגלל הוראות פתיחה באש, מה זה הדבר הזה? יש ספק, אין ספק, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אנחנו בחרנו בטרור, הם בחרו בטרור. הם כל יום מאפים על זה שהם אוהבים את המוות יותר מהחיים, אז מה תעשה? מי שבוחר במוקאוומה, מי שבוחר בטרור, חוטף בראש, מה לעשות? וגם לפעמים קורות טרגדיות, מה לעשות? אבל אנחנו חייבים להיות מדינה חפצת חיים, מדינה חפצת חיים מגנה ללוחמים שלה. כל הכבוד, כל הכבוד לחבר'ה פה. שעזבו יום עבודה, עזבו יום עבודה, ובאו לפה לחזק את הלוחם. כאשר אני חושב שהמסר החשוב פה זה שאנחנו חייבים להמשיך לתמוך בחיילי צה"ל. אתם שומעים את הלופ הזה, מחבל ב-509? כי בקשר אמרו שיש מחבל, חשבו שיש מחבל. חבר'ה, למי שמצטרף עכשיו או שואל, כן, זה בית המשפט המחוזי בירושלים, סלח הדין. ועד לאחרונה, תשימו לב, עד לאחרונה הגזרה הזאת הייתה די מופקרת והיה רק את השמאלנים שנמצאים שם. אז עכשיו, והם ניסו, חבורה, תראו איזה מצחיק, חבורה של צבועים, פלסטיניאן לייף מטר. איזה פלסטיניאן לייף מטר? זה ציוויליזציה שהם הרי כל היום באים ואומרים שהם אוהבים יותר את המוות מאשר החיים, אז אלה זה לייף מטר, הזובחי זבח אדם האלה. נו. חיילי מג"ב, אנחנו פה בשבילכם, נשמע עליכם, אתם שומרים עלינו ואנחנו כאן להגן עליכם. ושם המדינה לוחם לא יושב בכלא. גם אצלנו במדינת ישראל אנחנו לא ניתן לזה יד. לוחמים, אתם הילדים של כולנו. אבל אני רואה שהבלגן קצת נרגע. להמשיך עם הלייב, חבר'ה? חבר'ה, תודה על התגובות, כפר עליכם. שלום ללינדה ולרחל ולדליה. חכים אחלה. לוחם שנקלע לסיטואציה בעיר העתיקה ומקבל בקשר. אני בדיוק רוצה ללכת ולראיין את קוזלובסקי, אתם זוכרים את קוזלו, הבחור שלאחרונה קיבל מכות, אז בואו אנחנו, קיבל מכות, כמעט הרגו אותו שם באיזה לינץ', בואו נדבר איתו. קוזו! קוזו, בוא שנייה. בואו נדבר רגע עם קוזו. בוא קוזו, בוא נו. בוא חבר'ה, תעמוד פה. שלום לך דוד קוזלובסקי. שלום. מה נשמע איך אתה? אני בסדר,
בסדר גמור, אז כן, מחבלים ניסו לראות. עזוב, עזוב, רגע, קודם כל הסיפור האישי עליך. בוא תעשה לנו סדר, אתה לפני כמה ימים נסעת עם רכב ועשו עליך לינץ', אתה יכול להסביר מה קרה לך? יום שני בערב נסעתי לחתונה של חבר ולא ראיתי את האולם. ביקשתי מחבר שהיה בחתונה ששלח לי מיקום בוואטסאפ, הוא שלח לי מיקום וווייז הוביל אותי דרך כנס רעות. רגע, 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 מה זה כנס רעות? מבחינה תיאורטית, תקן אותי אם אני טועה, אני פשוט מכיר את הסיפור, זה היה בסילואן, זה בשילוח. אז אני עצמי לא יודע בדיוק איפה הייתי. המשטרה, יש לה את הכלים לדעת, היא טוענת שיש טענות שהייתי בסילואן או באבו טור, והמשטרה טוענת שהייתי ב... אבל אתה מסכים איתי שבבירת ישראל אדם שנוסע עם רכב יהודי אמור לנסוע בכל מקום ולא ייתכן הדבר הזה? בוודאי, אלה שתקפו אותי, המחבלים שתקפו אותי, הם אזרחי מדינת ישראל, יש להם, הם מקבלים ביטוח לאומי, את הכסף שלנו הם מקבלים, ואם הם רואים יהודי מבחינתם, זהו, הם רוצים לרצוח אותו. אז ככה נסעת פה בבירת ישראל ופתאום רצח בעיניים, זרקו לך בלוקים לתוך האוטו, תקפו אותך? כן, איזה נער ערבי כל הזמן ביקש ממני להוריד את החלון, כמובן שלא נעניתי, והייתה מסעית שחסמה את הכביש, אז לא יכולתי להמשיך להתקדם ולנסוע, ובאיזשהו שעד, כאילו אני רואה שהוא זורק בלוק, משהו, בלוק הזה, לתוך הרכב, הזכוכית התנפצה, ואז אחרי שהזכוכית התנפצה הוא טיז עליי גז פלפל. וואו. ניסיתי לתפוס לו את הגז. אז היית ברכב באמצע פקק, תקפו אותך, או עם הזה? נכון, לא הצלחתי לתפוס לו את הגז פלפל, וזרקו עוד סלע מהחלון השני. גם הזכוכית הזו התנפצה. אוקיי, ולמרות הכל עכשיו אתה כאן פה בהפגנה? אז מה, אז הם לא שברו אותך? אם אתה עדיין ממשיך להיות אקטיביסט ופעיל ציוני? לא, הם לא מסוגלים לשבור, יהודים אי אפשר לשבור אותם. הם מנסים כבר, הם ולא רק הם, כל דור עומדים עלינו לכלותינו, ואנחנו תמיד ממשיכים לעמוד ולא מפחדים ולא נשברים. וואו. לעולם לא ישברו אותם. אז אחי, ככה, אני רוצה לראות לך את היד, כפרה עליך, שלמרות שתקפו אותך, ואתה יהודי גאה, ועם ישראל גאה, ואוהב את החיים, ואוהב את הציונות, ואוהב את המדינה, ולמרות שהותקפת והושפזת, תזכיר לי איפה? בשערי צדק. אהה. פינו אותך לשערי צדק. כן, כן, סריקות פה, סריקות. אה, רגע, בוא נשמע תחבושת. זה כאן, כן. זה מההתקפה, מהמקום? יש לי כמה חתכים. אוי, מה אתה אומר? כן, ניצלתי בנס, כמה סנטימטרים של הבלוק, הייתי יכול לאבד את ההכרה, או אפילו לגמור עם הבלוק. וואו, מה אתה אומר? כן, עשו לי בדיקות שאין לי זכוכיות בעיניים, מה לכם? בקצת זכוכיות לא היו זכוכיות בעיניים, וגם לא, אין לי שברים, יצאתי ממש בנס. אחי, כפר עליך, וזה שאתה פה עכשיו פה בהפגנה למען החייל, בוא רגע, נראה למה פה אנחנו? הוא שומר עלינו. זה ממש ממש מעורר, אחי, באמת אוהב אותך ואני מאוד גאה בזה שבאת לפה למרות שתקפו אותך. ועכשיו אנחנו יכולים קצת לעזור להם, לשמור עליהם, אז חבל שאנחנו נעשה את זה. מעולה. יאללה, אוהב אותך אחי ונדבר. ביי כפרה. טוב, אני כרגע מפסיק עם הלייב, אם יהיו דברים אני אעדכן, נהיה בקשר. אנחנו פה למען החיילים והלוחמים. תמיד נהיה.